דמות. מוזמנים לעשות לנו לייק, קומנט, שייר וסובסקרייב לכל הערוצים שלנו, פייסבוק, אינסטגרם, יוטיוב, ספוטיפיי, גוגל פודקאסט, אפל פודקאסט ומיקס קלאוד. מגיעים לסטופד סקשן, קוויסטשן, סטופד קוויסטשן סקשן. והשאלה הראשונה, האם תוכל לנתק איבר אחד מהגוף ולהחזיר אותו מתי שאתה רוצה, איזה איבר זה יהיה? האוזן. האוזן, למה? כי תמיד יש לי אוזן כרוב בג'יוג'יצו עכשיו, נהיה לי אוזן כרוב, אז אני רוצה לנתק את האוזן, ואז להחזיר. יכול להבין את זה. הייתי מראה לך, אבל זה אוזן כרוב, זה אוזן כרוב מאחורי האוזן אפילו, זה לא באוזן עצמה. יש לי התנפחות מאחורי האוזן. אוקיי, וואו. אחד המוזרים, כן. כן, זה מה שהייתי עושה. Fucking cabbage here, man. כן. זה מה שהייתי עושה, זה אופציה, זה שם. מה עוד? מה אתה היית עושה? הייתי מוותר על האצבעות ברגליים שלי. אוי, כן. יורד לי כזה מיותרות. פינות חדות. כן. פשוט מיותרות. כן. אחלה.